דוקטור סיביל היי. סיביל הגיע לרופין של פעם בתקן של חברת קיבוץ. אותה גייס פרופסור יוסי יסעור ב-1989 כמרצה בתוכנית למדעי ההתנהגות של פרופסור עדה למפר. מאוחר יותר סיביל התחילה את לימודי התואר השלישי מטעם רופין וקיבלה את ה-PhD ב-1999 בסוציולוגיה ארגונית מאוניברסיטת חיפה. סיביל הייתה ראש החוג למנהל עסקים ומנהלת ה-BA מנהלים במשך שנים רבות. היא חברה ושותפה למכון להגירה ושילוב חברתי ועוסקת במחקרים בתחום זה. השילוב במנהל עסקים לסוציולוגיה בא לידי ביטוי במחקרים שלה. יזמות של נשים דרוזיות, ממשק זהויות, מגדר, הגירה ויזמות. מיעוט בתוך מיעוט בתוך מיעוט, נשים ערביות עושות יזמות. סיביל גם התמחה במחקרים עם היבטים חברתיים, מגדריים וארגוניים של יזמות בתנועה הקיבוצית. קודם אני רוצה באמת להגיד תודה רבה, אני מאוד נרגשת להיות פה. אני רוצה גם להגיד שכל השנים שהייתי בתפקידים ניהוליים, גם בהם מאוד נהניתי, אך בהחלט עכשיו הזמן למחקר, ואני מאוד נהנית ומאוד נהנית מהנתונים ומהאפשרויות שרופין נותנים. אני רוצה להגיד עוד שני דברים שקשורים למחקר. אחד, שבאמת המכון להגירה פותח דלתות נהדרות בשביל להתקדם. ואני רוצה להגיד דווקא אולי לכם שהנושא של הרב תרבותיות, המולטי-קולטורליטי, should be the leverage for innovation, and it should be so, especially if we look at people who are different from us, and who are coming from different cultural, social, socio-economic and religious backgrounds. So I'm trying to do this in my research. זה לא תמיד פשוט. זה לא תמיד קל וזה לא תמיד מתקבל יפה, אבל אני אמשיך ואני אעשה את זה, ובאמת תודה רבה לכם.